מר שבתי היקר, אתם יוצאי ידות המזרח, עם כל הכבוד שאנחנו רוחשים לכם, עליכם להשתדל להתרגל למציאות ארצנו המתקדמת, ולשכוח מהר מהר את כל המנהגים הברברים שלכם שהבאתם איתכם משם. לשכוח? למה לשכוח? אתם תמיד רוצים אנחנו שוכחים מה שלא טוב בשבילכם. תגיד אדון, אם יש אצלנו למשל מנהג בר המילה הזאת, מנהג כזה שאבא נותן 1,000 לירה בשביל שהבת שלו תתחתן בקיבוץ, גם כן אתם אומרים לנו לשכוח זה? זה לא. אתם אומרים לנו לשכוח רק מה שלא טוב בשבילכם. קובה נבולסיה זה לא טוב. למה? למה אדון וגברת אוכלים רק שניצל כל היום? שירים יפים. שירים יפים, קומות שמרגפן, יזינו חייפלי יזינרן, זה לא טוב. אמא סמפוניה למינור, כל היום ברדיו שאפשר להשתגע, זה טוב. למה? למה אדון וגברת שומעים זה, רק זה, כל השנים, מי שהיו קטנים, רק זה, רק זה, רק זה, רק זה, עכשיו כבר לא יודעים מה טוב. ברבר לא ברבר. אצלנו משלמים לאבא בשביל שהוא מגדל הילדה שלו כל השנים בשביל אדון זיגי. אצלכם פה בקיבוץ, אם זורעים, לא רוצים לקצור אחר כך?